זה התחיל בזה שהתעוררתי אני בבוקר והמון אנשים בחדר וכבר סיפרו שאנחנו גם יצאנו החוצה, המון אנשים יצאו החוצה והיו פלקטים בפולנית ובגרמנית שנפתחת תחנה שקוראים לה אומשלג פלץ. אומשלג פלץ זה מין תחנת מעבר. יצאתי, אני זוכרת עם אמא לרחוב, אז באה עגלה עם שוטר יהודי, תפס את אמא על העגלה, ואני רציתי גם לעלות, אז הוא אומר, אני לא צריך יותר. הם ספרו את האנשים מהראש, זה הראש החמישי, ואותי לא, את עוצירה, אותך אני לא צריך. כבר התרוקנו דירות כל פעם יותר ויותר, בערב היו מדברים, כמה קרונות יש באומשלג פלץ? אז מחר יהיה יום קשה מאוד, יהיה צייד היום, כי יש המון קרונות. מחר לא יהיה כל כך, אין כל כך הרבה קרונות. אני אמרתי לחבר שלי, אין לי כבר כוח. היות שפרסמו בגטו, כל מי שיתייצב באופן חופשי לאומשלג פלץ, יזכה בקילו לחם, וקילו ריבה, רבותיי, אתם יודעים מה זה קילו לחם וקילו ריבה? כל זה היה כמה פלש. אני זוכר, אז תפס את השוטר של הגטו, זה היה אחד הסמטאות, אומר לי, מה אתה עושה פה? נתן לי כמה מכות והצטרפתי לערב רעב. סקינים, חולים, החלונות של מהבתים פרוצים. קשה לתאר את המחזה הזה. ומובילים אותנו אוקראינים, משטרה פולנית, אס-אס, ולטבים את שני הצדדים, ואנחנו יודעים לאן. על מה שראיתי באומשלג, זה קשה לתאר. משפחות, הם החזיקו את הילדים, וילדים רעבים, ובכו, ועשו הכל במקום. היה מסריח, מלוכלך, ובכי. מראה לראות את האומשלג, זה באתי עם דמעות בעיניים, וחשבתי שיותר טוב המוות מאשר לעבור את האומשלג הזה. ואנחנו שם היינו, אני חושב, במשך יומיים, ובלילה היו פרוז'קטורים מהירים, שלא מי שלא יברח. אז התחיל הצמאון, ואני אמרתי לעצמי, הביסר לבסר לפני המוות, לא אכפת, כבר אפתיה, לא אכפת לי כבר היה. אחרי יומיים, זוכר ביום השלישי זה היה, אני לא זוכר בדיוק, פתאום אנחנו שומעים רכבת, פתאום צעקות עד לב השמיים, אלה אופשטיין. אופשטיין, שנלר, ראוס. אופשטיין זה לקום, כולם לקום. זעקות שמיים, אחת מחפש את השני, מחפש את הילד. איפה סבא? וידה דבובה, וידה זיידה. איפה אבא? איפה הילד? הכל היה מהר במכות רצח. אנחנו מגיעים עד קרונות הרכבת.